בפסוקים שאנחנו קוראים בהגדה של פסח, עליה כל, בנויה כל ההגדה. זאת אומרת, פסוקים מפרשת כי תבוא, שאומר אותם מי שמביא ביקורים לבית המקדש. הפסוקים האלה זה ארמי עובד אבי וירד מצרימה, את כל הדרשות של חז"ל שנאמרו על הפסוקים האלה. הפסוקים האלה מסתיימים במשפט, ושמחת בכל הטוב אשר נתן לך השם אלוקיך ולביתך, אתה והלוי והגר אשר בקרבך. תכליתם לומר, תשמח בטוב שיש, ואל תחפש את הבעיות. זאת אומרת, מה שכולם אומרים תמיד, תסתכל על החצי כוס המלאה ותגיד תודה, ואל תחפש את מה שחסר ותהיה ממורמר. אלה המשפטים שעליהם בנויה הגדה של פסח. אם לוקחים אותם לימינו, אז רואים שבכל העולם כולו יש, בכל מקום, בכל מקום בעולם יש שבחים למדינת ישראל על האופן שבו היא מצליחה להתמודד עם המגפה, עם החיסונים. אין מדינה בעולם שמצליחה לחסן את התושבים שלה כמו ישראל. אין דבר כזה. יש כאלה, מסתכלים על זה לשלילה, אבל התורה לימדה אותנו, תחפש בכל דבר איך להודות להשם, איך לשמוח, לא איך לחפש את הנקודה השלילית. זה חלק ממצוות הודעה להשם. תחפש בכל יום אברכך, ועלה שמך על הבעד, זה המצווה שלנו. ובמציאות של היום, זה קל לומר את זה על מה של פעם. פעם אתה אומר, אני בסדר, כבר ניסחו לך את התודעה, ואתה אומר אותה, וזה בסדר גמור. אתה צריך להסתכל על דברים שקורים בימיך, ולחפש בהם את הטוב ביותר, ולהודות להשם, כי טוב להודות להשם, ולא לחפש את השלילה. ברוך ה' אלוהינו, אמן ואמן.